אני אעשה את זה קטר כמו אתמול. אעשה את זה קצר, טוב. נעשה לפרוטוקול. יאיר נאורה. אדוני, אני אגיד ככה, אני אתמול ישבתי והסתכלתי קצת על החוק בעיניים קצת יותר, אחר ששמעתי את הדיונים, ונדמה לי שאפשר לסכם את כל החוק בשבע מילים. אני ספרתי בבית, וזה אומר ככה, כל מתנחל, מתיישב, הוא לא חשוב השם, כל יהודי שיש לו קרקע ביהודה ושומרון, מקבל בעלות על הקרקע. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי אני מסתכל על האירועים שבהם זה לא יכול לקרות לפי החוק. עכשיו, בוא ניקח למשל מצב שבו יהודי עולה על הקרקע, כשהוא יודע מראש שהבעלות היא של פלסטיני. בעלות, מה ההגנה שניתנת לו בחוק ההסדרה? ההגנה שניתנת לו היא שלא פינו אותו. מאחר שלא פינו אותו, אז במשתמע עולה שהמדינה הסכימה. זה מקרה אחד. מה המקרה השני? בוא נניח שיהודי עולה על קרקע ומנסים לפנות אותו. אבל אז הוא אומר, יש לי תום לב. עכשיו, מה ההגנה שמציע החוק? הגנת התום הלב פה היא לא הגנת תום לב משפטית. מספיק שמזכיר שלישי במזכירות היישוב אומר לו שאפשר, אז יש לו הגנה של החוק. כלומר, האפשרות היחידה שבה מתנחל שעולה על קרקע באיוש כרגע, הקרקע לא תהיה שלו, היא שהוא נמצא בשטח על בעלות קרקע פרטית פלסטינית ומפנים אותו. כלומר, הוא לא שם. זה מהות החוק. עכשיו, אני ככה שאלתי את עצמי, דיברתי עם עצמי, שזה קורה לי לפעמים, ושאלתי את עצמי, מה תכלית החוק? עכשיו, אני שמעתי את היושב ראש, והיושב ראש אמר כמה פעמים שתכלית החוק היא להגן על אותה קבוצת אוכלוסייה שנמצאת שם 40 שנה ויש להם ילדים לכדי זה. אבל אז אני קורא את החוק ואני מגיע למסקנה אחרת. עם כל הכבוד, היום, עכשיו, ברגע זה, יכול יהודי להתנחל כל אזור ביהודה ושומרון, וכאשר, בוא נניח שהוא בן 18, שהוא עוד לא חושב להתחתן, למרות כולנו מקווים שהוא יתחתן ושיגדל ילדים לכפר על המעשים טובים, אבל כרגע הוא לא נשוי והוא עולה על הקרקע. החוק מגן עליו והוא נכנס במסגרת החוק. כלומר, לא... החוק מדבר רק אחורה. אורית. רבותיי, אחורנית זה עכשיו. כל עוד לא נחקק החוק זה עכשיו. זה מבחינה משפטית, אלא אם כן אני לא מבין משפטים. אורית. יכול להיות שגברתי והמשפטים, אני לא, אני נדמה לי שאני מבין. כל עוד החוק לא נחקק, כלומר, עכשיו הוא יכול לעלות. עכשיו. לכן, אני ככה שומע את מה שאדוני אומר, ואדוני אומר שהמטרה היא לעזור לכל... ואני לא מבין את זה, כי זאת לא המציאות שעולה מהחוק. עכשיו, אני מתקדם. אז אני אומר לעצמי, אוקיי, מה מבית מטרת החוק? גם את זה אני שואל את עצמי. ואז אני קורא את מה שכתוב בהתחלה. ואז אני מגיע למסקנה שבעצם, מטרת החוק היא, למעשה, באמת, אם מפנים את כל הדיבורים מסביב, היא לפעול לגאולת הארץ. עכשיו, אני תוהה עם עצמי, בשם איזה מוסר, וכאן אני לא, אין לי, אני לא חושב שאני, אני לא בית משפט, אני לא יודע מה מוסר או לא, אבל בכל זאת, בתוך המסגרת של המחתתית שלי, בשם איזה מוסר אפשר להסכים שיהיה גזל של קרקע פלסטינית? בשם איזה מוסר? ואז אני מגיע למסקנה שהמוסר היחיד שמאפשר את זה, כי זה לא נקרא אצלו גזל, זה מצוות יישוב ארץ ישראל. ולמה אני אומר את זה? כי מצוות יישוב ארץ ישראל מראש מכתיבה אפריורית שהקרקע לא שלהם, ולכן אם אתה לוקח את הקרקע היא שלך. עכשיו, אם זה המצב... אומרים, אין כובש בארצו. הם אומרים את זה חדשות לבקרים. ולכן... בכלל אין קשר בין... לא, אורית, אורית, בבקשה. אורית, בבקשה. אז עכשיו... ממש לא. אורית, בוא ניתן ליעל... שטח שהוא בכיבוש, הבעלות פה היא שונה מאשר בעלות בשטח מדינת ישראל. רבותיי, אני מבקש... זה הוויכוח בינינו, מה לעשות? מיכל, תנו ליעיר לסיים. לא, לא, אורית, אורית. כבר סיכמנו שמה שדיבר זה לא רק אחורה, זה גם קדימה, זה לא כמו אחורה. זה גם קדימה, כך סיכמנו. תן לו לדבר הרבה. לא הייתי פה, השתפרת. אני משתפר כל הזמן. רק אם תסתכלי בעיניים הנכונות, אז תראי שאנחנו ככה משתפרים. אוקיי. אז עשיתי לך ככה למה הבית שלך הוא לא הבית שלי. אורית. בלי קשר לכם. אורית. כן. אז אני עשיתי לעצמי עוד פעם חישוב מספר מילים. אז הנה המספר מילים שהגעתי הביתה. לשם מצוות גאולת ארץ ישראל, שזה 5, כל יהודי שיושב ביהודה ושומרון, שזה עוד אחת, מקבל בעלות על הקרקע. זה כל החוק. וזאת האמת. וזאת האמת.